שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי. לחיים, לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הזאת היא התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה התוועדות לכבוד ההילולה של משה רבינו. וחוץ מזה שזה התוועדות של ערב סבת זכור, זה גם התוועדות לכבוד ההילולה של משה רבינו. ויש לרבי שיחה על זה שהמן הוא שמח כשהוא ראה שהפור נפל דווקא בחודש אדר. למה כל כך שמח? כי בעצם כי בזה נדר שזה תאריך עכשיו, אז זה ההילולה של משה רבינו. אבל הוא לא ידע שבתאריך הזה הוא נולד גם. וזה סיבן שהוא כל כך שמח. והשבת מספר זאת תרומה. ובפרשת התרומה זה כל התרומות שהביאו למשכן. בני ישראל הרי הביאו תרומות למשכן. ובפרשה שלנו כתוב את המשפט והשולים מקדוש ושחט בתוכם. וכמו שאמרנו במאמרים של בן של לגוני, אז כתוב שמה ועשיתי מקדש וטחנתי בתוכו, ככה כתוב בפרשה. והרבי הריין שאומר לא בתוכו, אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. וכל מי שרוצה
קודם לבית חב"ד שלנו. אז נכנסנו לפעמון ולסב ויוצאים בשמחה. אז כתוב בפרשה שלנו, ואין נקדת ושכנתי בתוכו. ואז מגיע הרב יריאל, ואומר לא בתוכו, אלא בתוך כל אחד ואחד. וזה מקדש ושכנתי בתוכם, ככה אמור להיות כתוב, לא בתוכו, אלא בתוכם, כמו שלמדנו. כמו שלמדנו בבסיל לגוני. ואומנם זה שייך לשבוע הבא, אבל זה גם קשור עכשיו למועצת רבינו. כתוב ואת תשבי. וכמו שלמדנו במים מרווקים ליהודים, אז במים מרווקים ואת תשבי הרבי. הרבי מדבר על מויש רבינו. ודרך אגב, ואם אנחנו כבר אומרים מים מרז, בואו נלמד מיימר של הרבי. אז הפרשה הזאת הרבי אמר את זה בדלת אדר היטבתי קפה. ויקחו לי תרומה וגויימר, ומדייק את המחצדיק. את המחצדיק זה היה הרבי השלישי של חב"ד. במאמרו דיבור המתחילים נדפס בשבת פרשת תרומו תפרסי לפני 120 שנה. וצריך להבין מה שנאמר כאן, שלוש תרומות ויקחו לי תרומה, שזה הראשון. השני שתיקחו תרומתי, והשלישי
βρέθηκε μετά το τρόματο του κομίταν. Βαρακαρέζει ο μοσίς με εκκολλήσε το ρυβάνο τύπο του κοτώματι. Βαίνω, σημάσανε μαγουβά εκκολλή τρόμα, τρόμα ρυσανά. Η νόπη αφήνα τα τάρτβανα λίπα πισάρου χλάβιν. Τάμα τα πάω. Γάμσα χλάβιν. Μασένα μαγ βαϊκολή τρόμα. Σε λεχόρα βαϊασόρα χλάκητουμε βαϊκνουλή λάμμα βαϊκολή. Βαϊκλή νηφουλή δαϊκ γαμ μασέ κατώβου βαϊκολή τρόμα λε δαϊκ δαύκαλη λάμμα. Καπαουσάτε λίσμι βισαρχλά βινένιμπλη. Αν κατώπα παρασά βαϊκολή τρούμα. Βέν σε μαχτάτε κου ου μερπαμάι μερσελό. Σε σαρρέχ λάβιν λάμα κατούπα τώρα σαλές πάνιν τρομότ. Ομεβία σε μαχτέτε εκ μη μαμάρα τελ μπ... μπορά οχότ... μπορά οχότ παρασότ... τρούμα... μπερουβότ παρασότ τρούμα... Αλλά πάντα κουβάει κουλί τρόμα. Πετρελί, αχώτη ραγίνση. Άντμασα γιατί μη το λεχμένο μπαϊτ. Έλα, αντέμ του μνηλής, με κατασκεδίν σαν ήλο, γεμπαχούν. Βαίνουν παντήν. Είναι καμπένα των σύμφων βρέει χωρί τρόμο. Βγάει με έμπιση βελεσία τα μικρά. Μέσα κάτω πέμψα χακτώβεν. Βέσαι λιμίκτες μας στο χάντι πέσαχα. Σε νέο κουράζω το ένιο τα βέντε σάτιμ. Σάλετε δεν λέμε καβανά τα μπουριά. Σαν νητώβα κοντας μόχου λίλις λόγις. Ενς πάρα χατήρα από το χτένι. Καλείς από μήτρες. Αμάρτη λαχέμ. Βαϊκολή τρόμα πενσβήλισε. Άντω πενέχεμ. Βάζελε με κλειδόν. Και βιέχλω άμα ο κοντισμάχο του κότη βάνει για δύο τρέμ. Βέινε σε δερά
sta così meglio. Lei ha detto che questo non è un sacco di male. E la servizio di te sta così legata in genere da piccoli, piccoli. La caja che prende il cabello e tutto il gusto che non sa che me ne vada. Va a prendere io per me se corto ma se ne è mai piccoli vogliono il mio piccoli per la ma per grazie a Indiana Gia de l'arbre de la dame qui est mince le corps à ta route de 50 000 malins. Ou bien, je ne m'en connais pas, je le fais de ben le vent. Donne-moi, dame, qui est-ce que retenu sur mes malins et l'autre lui a versé un peu de ta dame personne. Ça reste quoi la nienne, c'est là? Ou tu retenu le mal à d'autre? Je dis au gamin, je ne m'en vais crouler d'Afka. Que ma mère ne va crouler. Tout ma loco tout pan. Avant ma qu'un couteau, va crouler. Comme ça ne m'a lu, arrête que l'âme le l'âme. Vélo par la main de vélo, l'œil le m'a vu, la main. Plus grâce à l'âme de. C'est une autre du barbe de ta dame. Au bas, barbe de ta dame. Au bas, belle ta route, c'est le mal à. À sa reine, l'autre l'arbre de nuit pour ça, le croyant, le bleu de la tafa. Omna, la chrissi, yes, nook, kvariet, taïna, yesi. Si j'ai venu, je ne vais pas crouler trop ma connelle. Asuruh syarat kamu pada Adam. Bofin sulit urut sulit mata. Saat ini mau bentuk kekotu. Kali sudah benar di bawah. Madet benar di bawah. Zaitu urut sulit mata. Bayangin benar. Schlafen bis ich so aus meinem Alter. Ich bin sogar durch die Tiere. Ich glaube, ich mein Tor aus dem Alter. Aber nur komm, lange spricht sie die Arbe, damit ich so der Tor aus dem Alter bin, warte. Elle entrerait le gamin dans le tour du matin. Et comme elle va, elle écoutera. Ce qu'elle a fait, elle m'a fait du tout. Il m'a fait d'être. Je dirais que ma histoire route le mal, mais grâce à Dieu, ma histoire route le mal, blisse à sa route. Une lâche
אחרי שנדבר ואין לה כלום. ולכן צריך להיות גם העבודה באופן של התעוררות מלמטה. תשאו, הנה, אני קורא את ישראל ואין לי בכל זאת. יותר בעבודת האדם גופה. זה כתוב בנזוהר בפרשת תרומה שתי פירושים. הפירוש הראשון שתרומה זאת יש תורה מם, 40 תורה. שזה אומר על התורה שהגיעה אחרי 40 יום. והפירוש השני זה שתרומה זה 2 ממאה, 2 ממאה. ועוד יש לומר שמה שכתוב תיקחו תרומתי, אז זה גם מדבר על עניין התורה. למה? כי אף על פי שהעניין הזה, עניין התורה, הוא מרומז בפסוק ויקחו לתרום הכנ"ל. הרי ידוע שיש מעלה בלימוד התורה אחרי התפילה, לגבי לימוד התורה לפני התפילה. כמו שאמר אבא בנימין, התפילות נותנת סמוכה למיטתי, ועל פי זה יצלימו. ובגלל זה הבן ישחי הקדוש אומר ללמוד עם הרבנו תם, כדי שהתורה תהיה אחרי התפילה. על כללות העניין, זה האחרונה. דבקחו לתרומה וגומר, כפי שהוא בעבודת האדם, כנ"ל ברוכו, כמו שאמרנו באותיות הקודמות. ישנו גם את העניין של ויקחו לתרומה וגומר, שהתכלית של זה הובא של מקדוש וגומר, כפי שבגד מיות כפשוטו עמם. ממש לא אמר פה, אבל אני אמר ממש. אך עדיין צריך להבין מה שנאמר ויקחו לתרומה וגומר. ועשו למקדש וגומר לא די כך. בכל מקום שנאמר לי,
והרי עכשיו אין את בית המקדש, אך אין את בתי, כמו שכל כתוב במערמה. ברמה. במה שכתב ברמה, במה שאמר רמה. אפשר גם זה וגם זה. שמקדשת ינון תקרם. מקדוש אדני. מחובר ממש למקדוש לתחתון. כמו בעניין העליון, כמו בעניין עיר שחוברה ליחדיו שירושלים של מעלה זה מחובר עם ירושלים עם של מטו וזהו שנוצרת בעולם הזה שמקדש העליון מאמר גם עכשיו ברוחניות, אמנם אנחנו לא מרגישים, אבל בכל תמיר. גם בנוגע לבית המקדש נוסיף הגשמי, דאב שבית המון אף על פי שהוא נחרב, בית המקדש נחרב. גם הבית הראשון וגם הבית השני מכל מקום, בנוגע למשכן. אז חז"ל אמרו שזה נגנז תחת המחילות של ההיכל, ואם כן, אז קיימת המציאות של המשכן גם בגשמיות.
Eller så elim. Så kan du inte bara elim. Men så vill jag kappa in så då. ולכן אינו נקרא תפילות סבכה שתולן, כי נשאר בעלם וכו'. והדרך זה מובן גם בנוגע למשכון שנמצא בעלם וכו'. ולפני נשמות הגבוהות כמו... וזהו גם מה שכתוב במאמר חסידות של רבי אלעזר מפריז בשם האדמו"ר הזקן, שבזמן של רשב"י עוד לא נחרב הבית וכו'. וכאן חסר הסיום. ניקח סיום ממיימר אחר. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות ערב סבן זכור והתוועדות ערב סבן תרומו והתוועדות לכבוד ההילולה של הרעי המאמני של מויש רבנו, בתקווה גדולה שעוד לפני פורים נזכה כולנו ביחד לתקווה.
werd in Maghrebi ingekorten, toen aangekorten. Op bewezen heb ik dat een flinkje teruggeformeerd man is. Lechaim, lechaim, werd gebroken. Gaan we gaan.